מוכן, וגם על הרכס פה. מורה לך על המודל, איזולציה. אני עושה את זה על המודל, כי אם יש לי פונטיקים, אני גם רוצה על החלק של הפונטיק. וגם על השן שלא ידבק לשעבר. או? שואב היה דולק? כן. נו? זה של שרב, לא שלי. אם הוא אומר, אני מאמין לו. אתה מאמין לבדים? אני מאמין לבדים. אתה מסכים? אני מסכים? אני לא משקר. אבל ידעו, בסדר. אוקיי, שימו לב, כשאני טובל, אני מכניס מהר ומוציא לאט. בגלל שם לא מספיק? ומנער אפילו לפעמים, כדי שלא יהיה לי בועה. באיזה טמפרטורה זה עכשיו? 95. לא, 91. או 91 וחצי. תלוי, אם זה חם, זה יצא קצת יותר דק. אם זה קר, קצת יותר עבה. תלוי גם אז כמה זמן, אני גם משאיר בפנים. כמה עובי אתה רוצה, עבה או בינוני? כמה עובי אני רוצה? כמה עובי אני רוצה? שאלה מצוינת. מינימום 0.5, אבל אני גם נותן לזה, יש מציץ? כן, הנה, בבקשה. אבל אתה ממשיך אחר כך עם שעבר. תלוי. זה עובד שם? גז. הגז עובד? עבד אצל מישהו? לא. אתה קונה שן. אתה יכול לפתוח שם גז? אתה יודע איך? רק את התחתון להוריד למטה. כן, יש. אוקיי, תראו, איך שאני בונה, אני ישר מוריד את הגבול, כי אני רוצה לתכנן את האורך שלו. אם אני לא מוריד, אתם רואים למה אני שמתי קו של עיפרון? אני יודע. עכשיו, מה שאני עושה, אני חותך טיפה מעל, לא מילימטר מעל, כי אז כל השעבה שאני אוסיף תתכווץ, אני חותך על הקו. אני חייב לראות את הגבול, אסור שזה יהיה ארוך, כי אז אני לא אדע. עכשיו, יש כאלה שחותכים עם סקלפל, הבעיה עם סקלפל, שזה יכול לפצוע את הגבס. אז אני מעדיף עם לקרון חצי חם, לעשות את זה. בסדר? עוד פעם אני חוזר על מה שאמרתי למי שלא היה בריכוז. יש כאלה שחותכים עם סקלפל, אני לא חותך עם סקלפל כדי לא לפגוע בתבניון, אלא בלקרון חצי חם. לא לגוע בכיפה, רק להסתכל, כן? עכשיו גם אני ככה. חתכת בדיוק מעל העיפרון. זה מה שאמרתי. לא קצר, ואסור, אם אני לא רואה את הקו של העיפרון, לא טוב, אני לא אוכל להשלים שעבה. זה יהיה לי ארוך. אני רוצה שזה יהיה בדיוק על הגבול. אם זה טיפה יותר קצר, לא אכפת לי, אבל כמה שפחות לחתוך, כשאני מוסיף שעבה, היא לא תתכווץ. אז פתוח אצל מישהו. תעברו שם בשני הטורים להסתכל שכל הגז סגור, שלא יהיה לנו פה איזה בעיה. חבר'ה, לעבור על כל השולחנות, לוודא. סגי, תסגור גז, סגי. אוקיי. עוד פעם? עכשיו, מה שאני עושה, יש כאלה שבונים עם שעבת גבולות, אני באופן אישי מעדיף עם שעבת גילוף. מה, לראות כמה חתכתי? על הגבול. אפשר את השני? חבר'ה, יש כל מיני גישות, תאמצו לכם את הגישה שעובדת עבורכם. עכשיו, אני באופן אישי לא עושה עם שעבת גבולות. למה עושים עם שעבת גבולות? שהיא גמישה. אני דווקא מעדיף לדעת אם יש לי בעיה. אני רוצה לדעת איפה שזה נשבר, אני רוצה לראות. אתה מוציא את זה עכשיו? לא, אחר כך. אתה שווה אחרת כאילו? לא, שווה אחת אני עושה. באפורה? מה, רגע הסברתי. במבחן מחייבים אותך. למה אתה לא מקשיב?
אתה לא מתנהג, אני שואל אותך. למה אמרתי שאני משתמש כי בשעה באפורה? כי הסתכלת על הכתר, פשוט. למה אמרתי שאני משתמש בשעה באפורה? לא הקשבת למה שאמרתי? אז לא הקשבת. אם אני הקשבתי, אני לא שואל אותך, בגלל ככה אני אז שואל. אני מבקש הקשבה. טוב. ולכן אני רוצה שקט. אמרתי שיש כאלה שעובדים עם שבת גבולות, שהיא רכה, כדי שלא יישבר הגבול. אני באופן אישי רוצה לראות איפה יש בעיה, שם שבת קשה בכוונה שישבר לראות שיש שם בעיה. כשיש שם בעיה, אז אני אוסיף, אם אני רוצה, שבת גבולות. או אבדוק מה הבעיה ואטפל בה. הבנת? טוב.